אנחנו נפתח את התוכנית עם גבורתם של החיילים שנפלו ונופלים בעזה. סרן במילואים נריה זיסק, זיכרונו לברכה, במסעות יצחק, מפקד פלוגה בגדוד 52. הוא נפל בקרב בצפון הרצועה ביום רביעי, ואתמול הובא למנוחות. מצטרפים אלינו אחיו של נריה דביר ואחותו עטרה. מה אני אגיד לכם? כאילו, הכי קשה לי לפגוש אחים. כן, זה לא קל. כן, כל הסיפור הזה. שלא תדעו עוד צער, ואנחנו מכאן משתתפים, מחבקים, מחזקים. תספרו לנו קצת עליו. נריה הוא הבן השלישי מתוך 8. אני ועטרה גדולים. נריה בן 24, עד לפני כשנה היה קצין בקבע, בשריון. השתחרר לפני כשנה בפסח. עבד טיפה, אחרי שחרור, טס לחול. נהנה דרום אמריקה, כמו הרבה צעירים היום. מתי התראיתם בפעם האחרונה? ספורט. לפני שבועיים בערך. שבועיים, כן. הם קיבלו שחרור לסופש, הגיע לפה לבית. מה עשיתם יחד? שבת ביחד? אבל דיברנו איתו עוד לפני. אני אומרת שדיברנו איתו, אני ודביר יצא לנו לדבר איתו גם ממש... אני ספציפית הסתמסתי איתו יום לפני שהוא נהרג. שלחתי לו תמונה של הבת שלי, הוא מאוד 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 אהב אותה. ודביר דיבר איתו ביום שישי, נכון? יום שישי הפעם האחרונה, כן. מה הוא סיפר על הלחימה, על התחושות שלו? נריה היה מאוד מאוד חדור מטרה בלחימה. סיפרנו את זה הרבה. אבל הוא חזר מדרום אמריקה בשביל הלחימה, זאת אומרת, המלחמה תפסה אותו לקראת סוף הטיול שלו, הוא תכנן לחזור, אבל הוא ככה, ברגע שהוא ידע על זה, הוא ממש הרס את עצמו ועשה הכל בשביל לעלות על הטיסה הראשונה, ובאמת ביום שלישי אחרי שמחת תורה, אז הוא נחת בארץ, עשה הפתעה להורים שלי. הוא היה מהיום הראשון, מהתמרון הקרקעי הוא היה בפנים, הוא היה מאוד מאוד נחוש, מאוד נחוש, הוא ממש... היו רגעים שהוא הראה ושהוא כבר... כן, היה רגעים שהוא כבר רצה ככה לסיים את זה ולחזור הביתה. בכל זאת, 1.5 חודשים של לחימה אינטנסיבית מאוד, זה לא קל, אבל זה לא הזיז במילימטר את הנכונות שלו להמשיך בלחימה ולהיות שם עד הסוף ולעשות הכל בשביל הניצחון. תראה, ניכר שאתם בית דתי, משפחה מאמינה, אני לא באה מבית כזה ואני אינני, ותהיתי כמה זה עוזר במקום הכי נמוך בעולם, להאמין במשפטים האלה שהוא נתן והוא לקח, ושזה לטובה, ושמשהו אחר מנהל כאן את העניינים, האם זה נותן נחמה בתופת הזאת, בתוך מאוד. השעה? מאוד. אני חושבת זה משהו שידעתי מהרגע שהודיעו לי שאחי נפל. היה לי ברור שהאמונה שיש מי שמנהל את העניינים, וכנראה שבגיל 24 הוא באמת היה צריך ללכת, הוא מסיים את התפקיד שלו כאן בעולם. אני לא חושבת שזה מכה מתחושת הכאב. זאת אומרת, אני יודעת שאני אצטרך לחיות עם כאב ככל הנראה עד סוף ימיי. עם זה שאחי לא יהיה איתנו ברגעים הכי שמחים. דביר אמור להתחתן בעזרת השם עוד חודשיים. אני עוד חודשיים היה אמור להתחתן, הוא היה מות מלווה שלי, אפילו בשבע ברכות, לבדך את אחד הברכות. אני ועוד מאוד מאוד קרובים. אני 3 שנים מעליו, כל החיים ביחד, מדברים על הכל, אם זה תחביבים, על הדייטים, שהוא יצא ואני יצאתי, אם זה סתם
גברים, יושבים על אחד, על בירה, משהו, שיחות נפש. אהבת החיים. מהקרוב, אלינו. אני גם רואה אהבת ספורט. אהבת ספורט גדולה. מאוד אהבת ספורט. מה כן, שנינו... מה עשיתם? מה אתה אוהב? שנינו משחקים כדורסל מגיל קטן, אומנם לא מקצועי, אבל עדיין זה כזה מאוד תחביב שמאוד מאוד אוהבים. אוהדי מכבי בכדורסל, מכבי חיפה בכדורגל. רואים את המשחקים, שרים את השירים של אוהדים. אחד כמה זמן הולכים לאצטדיונים. החוויה כזאת בינינו. יש תמיכה אגב ממעגלי אוהדים, אנחנו רואים את זה במלחמה, את הכוח, את המשמעות של אוהדי כדורגל, של אהבה לקבוצה ושל אהבה של האוהדים אחד לשני. מאמין שזה יגיע, בסוף זה רק אתמול הייתה הלוויה. מאמין שזה יגיע עם הזמן. אבל חשוב להגיד שיש תמיכה מאוד מאוד גדולה. אני בדיוק אמרתי למשפחה שלי שאתמול בלוויה לא יצא לנו לראות כמה אנשים היה, כי היינו מאוד בתוך הכאב, אבל הבנתי שהיה... אבל הגיעו ממעגלים של מעגלים של מעגלים של מעגלים שהגיעו מרחוק. ראיתי אנשים שמכיר כאילו, אנשים... הייתי בתחילת הלחימה במילואים, הגיעו לי אנשים מהמילואים שלי, לא קשור לנריה, הגיעו אליי בשביל לחזק אותי, שזה היה מאוד יפה, ואנשים כל קצוות הארץ שמכיר את נריה, הגיעו. באופן טבעי אתם נראים מאוד מאוד עצובים, אבל אני גם חייב להגיד שמאוד מאוד חזקים. ואני תוהה מאיפה אתם מביאים את העוצמה הזו שמשתקפת כאן על המסך, כי אלו רגעים, כמו שאמרת, קשים מאוד, זה אח שהיה קרוב אליך כל כך. מאיפה העוצמה הזו? המשפחה הקרובה, משפחה מאוד מלוכדת, שתומכת אחד בשנייה. אני חושבת שגם, זה מה שהתחלתי להגיד ממקודם, אני חושבת שבסוף האמונה בבורא עולם, בקדוש ברוך הוא מאוד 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 נותנת כוח, ידיעה שיש מי שמנהל ואנחנו לא מחליטים. וגם אני חושבת שלי ברמה אישית מאוד מאוד נותן כוח הידיעה שהוא נפל על קידוש השם, על ערך מאוד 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 גדול. לחימה על הבית, בסוף אנחנו גרים פה, בקו הלחימה. טילים פה כל הזמן מעלינו. אני כל הזמן חושבת, לא היו נותנים לי הזהרה, איזה heads up כזה, והיו לי כמה שעות או רגעים או דקות, מה הייתי אומרת או מה הייתי עושה, מה הייתם בוחרים לעשות ברגע הזה, או למה הכי תתגעגעו? אני חושבת שלחיבוק, לחיוך שלו גם. לחיוך. צחוקים. כן. אדם מצחיק, שמח. הוא עם המון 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 שמחת חיים. מאוד. זה משהו שממש כל מי שנמצא סביבו אומר את זה. כאילו, לאיפה שהוא נכנס יש אור. כן. כל מקום. ממש. אנחנו מקווים ואנחנו יודעים שתמשיכו להפיץ את האור שלו. ושוב, באופן הכי עמוק,